ההשתלמות שלנו נקראת לצאת מן הקופסה. בהשתלמות ישנם מורים מכמה בתי ספר, כשכל אחד מגיע מתחום ידע אחר ומהתנסות אחרת. במפגשים שלנו, אחד המפגשים עוסק בהוראה בכיתה ההטרוגנית, כשאנחנו רוצים להיחשף לאסטרטגיות למידה, להתנסות באסטרטגיות איך להפעיל אותן בתוך הכיתה. כשאני אומרת לכם כיתה הטרוגנית, תנסו להביע בלי מילים. מה זו הטרוגניות בשבילכם? וקחו כמה צבעים, בצבע, בצורה, במה שאתם רוצים, הטרוגניות. סיימתם? הציורים שלכם הם מדהימים, כי באמת תראו את השונות של הציורים בתפיסת העולם שלכם, מהי הטרוגניות. קודם כל הרבה מאוד צבעים. רגע, אתה תסביר לנו. הרבה מאוד צבעים. הרבה מאוד, חלק עשה את זה ישר, חלק עשה את זה מעובד, חלק הגדיר כוכבים ונקודות. זאת אומרת, זאת בדיוק הדילמה של מערכת החינוך. מה אנחנו עושים עם הכיתות? אנחנו נראה ביחד את הקטע של איתי טנגרם, שהוא מנצח, שהוא מדבר על מנהיגותה של מורה, על מנהיגות בכלל של מישהו שמוביל, כדי שבאמת תהיה לנו תזמורת ותהיה הרמוניה. כי אחת הבעיות, אם אנחנו ניקח את זה לצורך השאלה של הכיתה ההטרוגנית, יש לנו כאן המון המון צלילים והמון המון גוונים. מה אני עושה כמורה? אני רוצה לנצח, ואני רוצה שהכל יהיה קול נעים, שהוא יהיה קול ערב. אבל יחד עם זה, איך אני נותנת מענה לשונות שלהם? שונות בכלל במי אני התלמיד. ובואו נראה עם מה מגיע התלמיד לבית הספר. עם מה מגיע התלמיד לבית הספר שאנחנו מקבלים אותו באלף, ב-A, או בכלל ממש לא חשוב לנו באיזו כיתה. יש לנו ילדים שמגיעים עם ידע עולם עצום, ואנחנו רואים אותם בתוך הכיתה. השפה, הידע. יש ילדים שמה שהמורה תיתן, זה מה שיהיה. ולכן מכאן גם השליחות שלנו לבוא ולהרחיב ידע על מנת שהידע הזה כל הזמן יצטבר. יש לנו ילדים שמגיעים עם מיומנויות חברתיות לא מספיק מפותחות. אנחנו רואים אותם אפילו בכיתה ג' ד' בוכים, נעלבים מכל דבר. אני כמורה חייבת לקחת את כל השונות הזו בחשבון, בוודאי. אז אנחנו באמת צריכים להתמודד עם פערים בכיתה. איך אני מתמודדת בין הטוב ביותר לחלש ביותר ולאמצע? איך אני כמורה מנהלת שיעור שבכל שיעור כמעט אני יכולה לגעת בכיתה שלנו. תיצרי לך מפת התבוננות של הכיתה שהיא לא רק לימודית. היא רגשית, היא חברתית, היא כישורים, היא יכולות, היא כל מה שאמרנו מקודם, תשים מפת התבוננות. ככל שמפת ההתבוננות תהיה יותר גדולה, יהיה לך הרבה יותר קל. כשאני מדברת על הוראה מותאמת, אני מדברת על מבנה מאוד מאוד ברור שהוא צריך, שהוא דפוס עבודה. אין לנו גמישות. השיעור הזה מדבר על פתיח של שיעור של 10 דקות עד 15 דקות, והפתיחה חייבת להיות מעניינת, מסקרנת, חווייתית, כדי שהילדים ירצו להיכנס לתוך השיעור שלי. לאחר מכן יש לי עד 25 דקות זמן תרגול של הילדים, וסוף השיעור הוא הסיכום של השיעור. המבנה הזה של ההוראה המותאמת אומר לי כזה דבר, שבכל כיתה אני כמורה מכינה שולחן ריק. אני גמרתי להקנות. הידע בפתיחה אני קושרת את הידע החדש. האם היה לכם קל לעבוד במשימה? האם המשימה הייתה לכם קלה? האם המשימה הייתה מעניינת? מה אהבתי? מה לא אהבתי? החלק של הרפלקציה של השיעור הוא חלק מאוד משמעותי. א', בשבילי, ללמוד מה חושבים הילדים, והוא מאוד חשוב לילדים כדי לשמוע מה הם אומרים. בנות, תתנסו, אל תפחדו להתנסות, אני אביא שיעורים ובאות תוספות שתראו שזה